הם קיימים או לא קיימים. שיש לזה שימושים רחבים מאוד למה שאנחנו עושים בבורות קוונטיים. כן. בסיכוי המעבר שראינו שהתדר הוא, שהסיכוי גדול כשהתדר הוא פחות או יותר קורלטיבי, מסתדר עם התדר העצמי של הרמות שהוא עובר ביניהם. אנחנו לא רואים שם העיקרון של פאולי לא בא לידי ביטוי בשום... לא, כי אנחנו לא... העיקרון של פאולי קיים, אבל אנחנו לא הכנסנו את זה, לא דיברנו על אכלוס הרמות, לא דיברנו על האזור שלתוכו האלקטרון נופל, הוא צריך להיות פנוי, פשוט לא דנו בזה. הוא יהיה גדול, אבל הוא לא יכול להיות... נכון, אז זה חסום. אתה תראה, מה שנעשה היום, נשאל את השאלה לאיזה אזור הפוטון נופל, כי גם שם הוא צריך ליפול לתוך... איזה אזור של מרחב הפאזות שיש לו שם מקום, מבחינת שימור אנרגיה במקרה זה. אותו דבר לאלקטרון, הוא לא ירד לרמה אם הרמה כבר מומחלסת מעקרון האיסור של פאולי. זה יבוא לידי ביטול על ידי הסימטריזציה והאנטי-סימטריזציה של פונקציות הגל. טוב, אנחנו נמשיך. אני מצטער שבגלל הצילום בטלוויזיה, בדרך כלל אני יותר משוחח איתכם, אבל היום אנחנו... יותר קפואים לסדר קבוע, ואני אקח, זה פחות שאלות, אבל אפשר לשאול אותי שאלות אחרי ההרצאה. בוא לבוא לחדר שלי, לשעות הקבלה. טוב, בפעם האחרונה אנחנו, די ברור לנו מה אנחנו רוצים לחשב, ועם הדברים שתיארתי בפעם הקודמת, הציפיות שלנו הן כבר די מוגדרות של מה, איך התוצאה צריכה להיראות. ועכשיו נעשה כמה צעדים פורמליים של חישוב, כאשר התוצאה כבר פחות או יותר ידועה לנו. ככה, אז ממשוואות מקסוול אנחנו ראינו שיש לי משוואה מהצורה הבאה. כאשר השתמשתי בכיול של לורנץ, זאת אומרת קיבלתי את המשוואה הזאת, ו-T. תראו, אתם מבינים שאני עושה פה, מכיוון שאינני יכול ללמד אתכם כאן אלקטרודינמיקה קוונטית, אז אני מערב פיזיקה קלאסית ועיקרון ההתאמה, כך שבסוף נגיע לתוצאות קוונטיות. יש דרך אחרת לקבל את הביטויים האלה, שזה לא המקום לעשות את זה. עכשיו, אם A, ניקח את A להיות A0, E בחזקת I K.R מינוס I אומגה T, ואז דל בריבוע שפועל על זה מוציא IK, דל בריבוע, אז זה I בריבוע שמחסל את זה, ואז יש לי K בריבוע. טוב, אני רוצה לעשות את זה קצת אחרת. אני אציג את זה אחרת. לא חשוב, אם התחלתי, אני מציע את הפתרון ואני פותר את זה. אז זה K בריבוע, A0 פלוס 1 חלקי C בריבוע, A0, כאן מינוס I אומגה
זה מינוס מינוס אומגה בריבוע שווה לאפס, ואז אתם רואים ש-K, הדבר הזה הוא פתרון עם K בריבוע שווה לאומגה בריבוע חלקי C בריבוע. דורש. וזה לא, זה לא אומר לנו מהו A0, אבל הוא אומר לנו שפוטון חופשי, במקרה זה גל אלקטרומגנטי, צריך שיתקיים הקשר, הקשר הזה. עכשיו, אם אני אכפה על על הגל הזה את הדרישה שדיו A יהיה שווה לאפס, פירושו של דבר שאני אדון בפאי שלא תלוי בזמן, או אחרת, אם פאי בלתי תלוי בזמן, אז הדרישה הזאת מתקיימת. ואנחנו נמשיך עם הקיול הזה. בקיול הזה אתם רואים שאני צריך דל פועל הזה מוריד IK, פירושו של דבר ש-K ו-A0 ניצבים. עכשיו, אם אני אקח את הגיר האדום ובכל מקום, או אם אתם רוצים אני אקח את הצמוד הקומפלקסי של המשוואה הזאת, זאת אומרת המשוואה הזאת קיימת, אז היא קיימת גם הצמוד הקומפלקסי שלה, אז כל מה שיקרה כאן, כן, זה, סליחה, כאן זה לא בטוח נכון, זה A שתלוי ב-R ו-T, וזה A0 שתלוי, זה A0. אז אם זה, אם זאת המשוואה, אז אני צריך עכשיו לקחת את הצמוד הקומפלקסי שלה, אז מה שיקרה כאן, כאן יהיה מינוס וכאן יהיה פלוס. ואז זה גם פתרון. ובצורה כזאת נכנס גם הפתרון עם התדירות ההפוכה. וראינו שתדירות אחת מתאימה ליצירה של פוטון, תדירות אחת להשמדה של פוטון. עכשיו אני רוצה לבטא, אוקיי, מה המשימה שלנו עכשיו? המשימה שלנו, אתם זוכרים שההפרעה, חישבנו בשיעורים קודמים, עשינו את הדבר הבא, הלכנו ל, היה לנו תנה בריבוע בהמילטוניאן, כן? ואת ההמילטוניאן הזה כתבנו כ-P מינוס EA, אם מחולק בשניהם, ואז חשבנו עוד קצת והגענו למסקנה של למדה V, ההפרעה על ההמילטוניאן המקורי, כל ההפרעה היא נראית כמו P.A או A.P. אז אתם רואים שהגודל של A קובע לי את חוזק האינטראקציה. אז אני צריך לחשוב קצת מה הכוונה ב-A. כמובן שכאן נכנס בגלל ה-E הזה, מופיע גם E, שגם הוא קובע את חוזק האינטראקציה, אבל גודלו של A הוא גם כן פקטור שחשוב,
להבין כאשר אני בונה את ההפרעה. עכשיו התוכנית שלי עכשיו היא להעריך נכונה איזה A אני צריך לקחת. עכשיו ה-A הזה, לפחות בתיאוריה הקלאסית, כפי שתכף נראה, קשור לכמה פוטונים יש לי בתוך נפח. ככל שיש לי נפח יותר גדול, יש שם, יהיו יותר פוטונים שיהיו מתוארים על ידי הגל האלקטרומגנטי הזה, שזה הגיוני. אז אנחנו נקבע את הגודל של המקדם הזה, נקשור את הגודל של המקדם הזה למספר פוטונים בקופסה. אז זאת המשימה עכשיו. אז איך אני אעשה את זה? אני ארשום ביטוי, אני יודע כמה אנרגיה נושא כל פוטון. אז אני יודע שבתורה הקוונטית, אם כל פוטון נושא אנרגיה H בר אומגה, ויש לי N פוטונים בקופסה, אז זאת האנרגיה בקופסה. זה מצד אחד. מצד שני, אני יכול לבטא את צפיפות אנרגיה בקופסה בפיזיקה קלאסית, שזה E בריבוע פלוס B בריבוע, כמו שלמדתם בפיזיקה 2M. אז אני אשווה את E בריבוע פלוס B בריבוע למספר פוטונים בקופסה, E בריבוע ו-B בריבוע יהיו נתונים על ידי המשוואה הקלאסית, ולכן יהיו קשורים ל-A0, אז אני אקבל את הקשר בין A0 ומספר פוטונים בקופסה. בצורה כזאת אני הולך לנרמל את A0, ואז אני אשים אותו לתוך האינטראקציה, ואני אדע את חוזק האינטראקציה. אוקיי? אז זאת התוכנית. כן. סליחה? אוקיי. אוקיי. מה אני מחפש? אז אני אחזור. אני הזכרתי משהו שעשינו. קודם חישבנו מה קורה כאשר להמילטוניאן נתון שאני יודע לפתור אותו, אני מוסיף אינטראקציה אלקטרומגנטית. הדרך שעשינו את זה היה על ידי שינוי התמה, ואמרתי שזה מסיבות עמוקות, זה שומר את ה-gauging variance, טרנספורמציית הקיול, לא דיברנו על זה, אנחנו נעשה את זה בעתיד. או ש... אוקיי. בכל אופן, זה היה השינוי בהמילטוניאן המקורי, ואז קיבלנו הפרעה. ההפרעה הייתה פרופורציונית ל-A. הייתה פרופורציונית למטען האלקטרומגנטי, ופרופורציונית ל-A. עכשיו השאלה היא, מה זה A? אז אמרתי לכם שאני חושב על A כאופרטור קוונטי במרחב הילברט, אבל כאן אני צריך לומר משהו על הגודל שלו. אנחנו נחשוב עליו כאלמנטי מטריצה, אבל אני צריך לדעת מהו הגודל שלו. ואינני יכול לעשות את זה באלקטרודינמיקה קוונטית, כי זה לא נושא הקורס הזה, צריך עוד כמה דברים ללמוד. אז אני מחשב את A בצורה קלאסית. אני רוצה לדעת האם אני צריך לשים פה 3 כפול E בחזקת IKX או 3,000. צריך לשים את זה. לשים את זה כי אני רוצה... כי אני רוצה לדעת מה גודל ההפרעה, כי בעתיד אנחנו נראה, לא בעתיד, אלא ראינו כבר, שהסתברות המעבר, אותם מקדמים שחישבנו, הם פרופורציונים לאלמנט המטריצה של ההפרעה. אני רוצה לחשב הסתברויות מעבר, אם אני לא יודע מהי ההפרעה, אני לא אוכל לחשב שום דבר. עכשיו, לדעת את ההפרעה זה לדעת גם את הנרמול שלה. לדעת כמה גדול אני צריך לקחת A0, אוקיי? עכשיו, אמרתי ש-A0 מבטא במידה מסוימת את מספר הפוטונים בקופסה, ועכשיו יש לי תוכנית איך לחשב את A0, והתוכנית היא כזאת, קח מצד אחד את הביטוי הקוונטי לפוטונים בקופסה, שזה N פעמים H בר אומגה, מצד שני, קח את החישוב הקלאסי של E בריבוע פלוס B בריבוע, ותשווה את השניים, ואז תקבל כמה זה A0. אני אדע מה זה A0, אני אשים אותו כאן, אני אדע מהי ההפרעה, אני חושב את הסתברות המעבר. אוקיי? בסדר? ברור? זאת התוכנית. זה יהיה נכון להרבה מפוטונים? זה העקרון ההפרעה? תכף תראה מה שאנחנו נעשה. אני חושב את זה להרבה מפוטונים, אחר כך ניקח פוטון אחד. אבל זה יאפשר לנו כבר לקבל את הנרמול. אז ראשית כל, אני צריך לחשב את E בריבוע פלוס B בריבוע ולהשוות לזה. אז אני ארשום קודם את E ו-B. ואני אקח, תראו, פאי
פאי בלתי תלוי בזמן, אבל אני מעוניין רק בחלק האוסילטורי של E ו-B. אז אני אקח מ-E רק את החלק האוסילטורי שלו, שנמצא בתוך A. אני לא אתעניין בגרד פאי, כי גרד פאי לא תלוי בזמן. ואם זה לא תלוי בזמן, אז זה לא מספק אנרגיה לתוך המערכת. זאת אומרת, זה מספק רק איזה אנרגיית רקע, לא מספק פוטונים. אז אני צריך E בריבוע פלוס B בריבוע, את זה אני רוצה לחשב. עכשיו, מה זה E? רוצים לחשב? נשווה ל... רוצים לחשב T בריבוע. עכשיו, זה שווה... מה זה E? החלק האוסילטורי של זה זה רק DTA, ו-B הוא לוקח תורות A. אוקיי? אני לא מוסיף פה את הגרד פאי, כי זה נותן, זה קונסטנטה בזמן. עכשיו, אם אני לוקח את הפתרון שרשמתי בלוח ההוא, שם אותו כאן, אז אני מקבל שזה I אומגה חלקי C, זה ה-C, מהנגזרת מוריד את זה, A0, E בחזקת I, K.R, מינוס I אומגה T, אבל אמרתי שזה פתרון אחד, אבל גם הצמוד הקומפלקסי שלו הוא פתרון. אז אני מחבר את השניים, לכן ב-A, אני שם את הפתרון שרשמתי שם, וגם אני רושם שם בשביל A, אני לוקח את הפתרון הלבן וגם את הפתרון האדום. בסדר? קומבינציה לינארית. זאת אומרת, שנוסף לאיבר הזה, נוסף עוד איבר, צמוד קומפלקסי. כמו זה, אבל צמוד קומפלקסי שלו. וזה רוטו. אם אני לוקח רוטור שלי בחזקת IK, אז זה מוריד לי K קרוס. IK קרוס A0, E בחזקת IK דוט R מינוס I אומגה T, פלוס צמוד קומפלקסי. כן, בבקשה. אוקיי. זה כי DTA שווה ל-0. נכון. אבל זה לא שני קיולים שונים, יש קיול לורנץ ויש את הקיול השני. כן, אז אני לוקח עכשיו את הקיול השני. אני אמרתי שאני לוקח עכשיו, אני אמשיך לעבוד עם הקיול הזה. לא, אני יכול לעבוד בתוך קיול לורנץ ולדרוש שפאי בלתי תלוי בזמן, אז אני מקבל את הקיול הזה. זה קיול שמתאים יותר לפאי שבלתי תלוי בזמן. הם שני קיולים שונים כעיקרון. עכשיו בואו נסתכל איזה ביטויים יהיו כאן. תראו, יהיו לי ביטויים מהסוג שבריבוע מופיע זה והצמוד הקומפלקסי שלו. אלה ביטויים שיהיו בלתי תלויים בזמן, כי הצמוד הקומפלקסי לוקח E בחזקת פלוס I אומגה T, וכאשר זה כפול זה, אז אין תלות בזמן. אותו דבר, זה כפול הצמוד הקומפלקסי שלו אינו תלוי בזמן, כי כל הפאזה הולכת לאיבוד, כי זה E בחזקת I משהו וכפול E בחזקת מינוס I משהו. אז אלה דברים שאני רוצה לקחת. יש גם איברים של איברים מעורבים של זה, סליחה, לא איברים מעורבים, אלא לא מעורבים, זה כפול עצמו. זה כפול עצמו גם כן מופיע ב-E בריבוע. אבל זה כפול עצמו מופיע עם תדר E בחזקת פעמיים אומגה
עכשיו, אם אני רוצה לחשוב על זה כממוצע בזמן, אז איברים מהסוג של זה בריבוע יתמצאו לאפס. כי אתה תעשה ממוצע על משהו שנע פעמיים יותר מהר על, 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 על מחזור אחד, וזה מתמצא לאפס. אוקיי? אם אתה לוקח תדר כפול על מחזור אחד, אז הוא הולך למעלה ולמטה, וזה מתמצא לאפס. אז איברים של זה בריבוע וזה בריבוע נופלים, ומה שנשאר זה זה כפול זה. וזה כפול זה, אם אני חושב את זה כממוצע בזמן. אז נרשום עכשיו את האיברים האלה. אז 1 חלקי 8 פאי, E בריבוע פלוס V בריבוע. אני ארשום פה ממוצע בזמן, להזכיר לכם שזרקתי עוד. אני אקבל רק את האיברים המעורבים, שהם באים פעמיים אומגה חלקי C בריבוע. A0 דוט A0 צמוד, וללא שום פאזה. הנה, אני אזכיר לכם, I כפול 0. ועוד פעמיים K קרוס A0 כפול דוט K קרוס A0 צמוד, גם כן ללא פאזה. ועוד יש לאיברים מהסוג משהו E במינוס I אומגה, או פעמיים אומגה T, דברים כאלה, ואותם אני זורק בגלל שהם מתמצאים לאפס. זה פשוט שווה אחד, כך שאחרי מיצוע נותרים רק שני האיברים האלה. ועוד חסר פה 1 חלקי 8 פאי. עכשיו, K קרוס A0, מכיוון ש-K דוט A0, הנה אני משתמש בזה, שווה ל-0, אז כל מה שנשאר ממכפלת K קרוס A דוט K קרוס A, אין לי את התרומה מ-K דוט A, אז נשאר רק K דוט K A דוט A. לכן את הביטוי הזה, בהתחשב בזה, אפשר לרשום את הביטוי הזה כפעמיים K בריבוע כפול A0 דוט A0 סטאר K. אבל תראו, הביטוי הזה הוא כמו הביטוי הזה, מכיוון שאומגה חלקי C שווה ל-K. זה ראינו שהתנאי הזה צריך להתקיים כדי שה-A0 יהיה באמת פתרון של משוואת מקסוול, של משוואת הגלים במקרה זה. אז הביטוי הזה והביטוי הזה הם אותו דבר, לכן אני מקבל פקטור לא 2 אלא 4. אז בסופו של היום, איפה נרשום את זה? כאן. צפיפות האנרגיה הממוצעת בזמן שווה 1 חלקי, היה שם 8 פאי ועכשיו יש 4 למעלה, אז נשאר פה 1 חלקי 2 פאי, K בריבוע כפול A0, A0 סטאר. זה הכל. ואם אתם רוצים אפשר לרשום את זה כ-1 חלקי 2 פאי אומגה חלקי C בריבוע A0 בריבוע. זה מצד אחד. ואם אני עכשיו אקח, עכשיו תראו, כאן אין תלות, אין כל תלות במרחב, כי לקחתי רק את האמפליטודה כאן. כל התלות במרחב הייתה בתוך הפאזה.
לכן אם אני אקח זאת צפיפות האנרגיה, כדי לקבל את האנרגיה אני לוקח את האינטגרל D3R על E בריבוע פלוס B בריבוע שני, לחלק לשמונה פי, וזה הדבר. עכשיו זה לא צפיפות האנרגיה, זאת האנרגיה. זה צריך להיות שווה ל-N H בר אומגה, כי אני עכשיו עושה את הקפיצה, קפיצה קוונטית. אני עושה את הקפיצה ואומר, אבל עכשיו כל האנרגיה הזאת מאוכלסת בפוטונים. לא איזה שדה סטטי שהיה מתקבל מגרדיאנט של פאי, פאי בלתי תלוי בזמן, אלא כל האנרגיה הזאת זה שדה אוסילטורי, והוא כולו ממומש על ידי פוטונים עם H בר אומגה. עכשיו, זה, האינטגרל הזה הוא פשוט פקטור נפח חלקי שני פאי אומגה חלקי C בריבוע A0 בריבוע שווה ל-N H בר אומגה. סוף סוף אני יכול למצוא מהו A0. זאת עשינו עכשיו 30% מהדרך. אז אתם רואים מה זה? זה 2 פאי C בריבוע פקטור של נפח. אז בואו נרשום עכשיו את A0, לא את A, עכשיו את A אני ארשום, כן? הנה A. A עכשיו הוא ככה, 2 פאי C בריבוע, אני לוקח את 2 פאי C בריבוע ומעביר אותו לאגף הזה. N כפול H בר, שם היה לי אומגה בריבוע ואומגה מצד ימין, אז לכן נשאר לי אומגה למטה, ונפח. אולי ככה נרשום את הנפח לחוד. נוסף לזה יש לי, אני צריך את האופי הוקטורי, את האופי הוקטורי של A, אז אני אסמן את זה בווקטור יחידה בכיוון של A, נקרא לו E עם כובע. הווקטור הזה נקרא וקטור הפולריזט, הוא בכיוון של A, והפאזה E בחזקת I KR מינוס I אומגה T, וזה החלק שיתאר את הבליעה. שלום. את רוצה, את יכולה, אבל אז את תופיעי בטלוויזיה אם את... את רוצה לבוא, בואי. אלה שאלונים. בסוף השיעור. אומרים לי שאת לא יכולה להפיץ עכשיו את השאלונים, אלא בסוף השיעור, כי הם יתעדו את זה ל... 15 השנים הבאות. טוב, נחזור לשיעור. עכשיו, הדבר הזה יתאר, מה הוא יתאר? אין פוטונים בקופסה, ואחד מהם נכנס למערכת. המערכת יכולה להיות אלקטרון מסביב לגרעין, המערכת הזאת יכולה להיות גם כל קופסה שחורה אחרת, אבל מה שברור שהפוטון הזה שנכנס הוא לא יוצא יותר מכאן. מה הוא עושה בפנים? הוא עורר את המערכת. זה בשביל המערכת הזאת. הזאת השמדת השמדה של פוטון. שוב פעם, כמו שהסברתי, התדר הוא מינוס I אומגה T. אבל יש עוד
תהליך שבא מהצמוד הקומפלקסי, שוב פעם שני פאי סי בריבוע, אבל עכשיו זה תהליך שבו ייווצר פוטון, כך שזה לא N אלא זה N פלוס 1 אומגה H בר, כל זה חצי. ועכשיו יש פה גם כן וקטור פולריזציה, והצמוד הקומפלקסי של זה, זאת אומרת E במינוס I K דוט R, אבל עם התדר עכשיו פלוס I אומגה T. התהליך הזה הוא תהליך של יצירה, יצירה של פוטון. עכשיו יש לנו איזה מערכת, איזה גוף שחור, אם אתם רוצים אולי זה אלקטרון שמסתובב מסביב לגרעין או כל דבר אחר, עושה את זה במרכאות. ומה שקורה כאן, נפלט פוטון H בר אומגה, והוא מצטרף לקופסת N פלוס 1 H בר אומגה פוטון. הוא מצטרף לקפוצה של N, ולכן יש N פלוס 1. במצב הסופי N פלוס 1. אז עוצמת השדה נקבעת לפי מספר הפוטונים במצב הסופי. זאת אומרת, בשני המקרים, גם כאן וגם כאן, התחלנו עם מערכת של N פוטונים. כאן נעלם אחד וכאן נוסף אחד. כי זה המצב הסופי. עכשיו, אם אנחנו יודעים את כל זה, אז אנחנו עכשיו מוכנים לגשת ולחשב את אלמנט המטריצה שייתן לנו את הסתברות המעבר. אז אני אזכיר לכם, אנחנו יודעים עכשיו את גודל ההפרעה, אנחנו מכירים את המערכת, אנחנו עדיין דנים במערכת של אטום המימן, אבל פורמליזם הזה טוב לכל מערכת אחרת. נזכיר לכם, אנחנו רוצים לחשב את CM של T, CM של T פעם קראנו לו, CL של T, לא חשוב, שווה למדה חלקי IH בר, האינטגרל DT פסיק, מ-0 עד T, E בחזקת I. אנחנו רוצים מערכת שנמצאת פה ב-IK, ויורדת ל-EM, ולכן אנחנו דנים בפליטה של פוטון. טוב, אז היו לנו כאן פקטורים EM של המילטוניאן הלא מופרע, וכאן היה אלמנט המטריצה שזה הדבר שאנחנו רוצים לחשב. זה כתוב כמו בעברית, שמתם לב, בעברית זה מימין לשמאל, זה מצב התחלתי, זה מצב סופי. עכשיו, מה למדנו? למדנו מהו למדה V של T. נציב לכאן את למדה V של T. למדה V של T, בהרצאות קודמות, חישבנו אותו וראינו שהוא שווה ל-E חלקי MC, E
a dot p. כאשר p, p זה האופרטור, כן? p, הכוונה זה, זה h bar, זה h bar חלקי i גל. שאנחנו צריכים לשים את האופרטור הזה כאן, נשאל מה זה מצב k ו-m, אם אנחנו נדע שהמערכת בקופסה הזאת היא אטום המימן, אז k ו-m יהיו מצבים של אטום המימן הלא מופרע. אתם רואים? עכשיו זה פשוט חישוב של אלמנט מטריצה. כאשר נדע את זה, רק רגע בבקשה. כאשר נדע את זה, כל מה שאנחנו מעוניינים, אם אתם זוכרים, הסתברות המעבר P מ-K ל-M נתונה על ידי CM של T ערך מוחלט בריבוע, ואותו נצטרך לחשב. ועכשיו אני רוצה לרגע להשאיר, אתם רואים שיש לי פה איזה אינטגרל על t פסיק ויש לי חישוב של אלמנט מטריצה. אלמנט המטריצה צריך לקחת בחשבון ש-v בעצם, אני הדגשתי שהוא תלוי ב-t, אבל הוא כלול, כולל גרד, וזה גרד על פונקציות גל מימניות. זה סיפור בפני עצמו. אבל התלות בזמן של v היא פשוטה ועליה אני רוצה לדבר עכשיו. כי זה קשור בנושא של שימור אנרגיה ודברים ששאלתם בשיעור קודם. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נטפל בגודל הזה. מי שרוצה לשאול, כן. זה צריך לך שם, זה סטודנט שלילי, זה לא מתאים לי. יש פה I. בסדר. אז עכשיו, אם אני רוצה יצירה, אז יהיה מינוס I אומגה T, נכון? אז אומגה יהיה שווה ל-EK פחות EM. אז זה בסדר. אם יש פה מינוס, אז יהיה E השאלה שהסטודנט שואל, הוא מודאג שפונקציית הדלטה לא תיתן לי את הסימן הנכון. אז הנה רק כדי להרגיע אותו. יהיה לי DT פסיק, E בחזקת I, EM מינוס EK, מינוס אומגה. אוקיי? ואז פונקציית הדלטה תהיה שווה שאומגה, לא, אבל פה לא אמרתי נכון, אני רוצה יצירה, פלוס, ולכן יהיה פה פלוס, ולכן יהיה פה דלטה של אומגה מינוס EK מינוס EM. ולכן אומגה יהיה עד כדי h bar EK פחות EM. אז פה הפלוס, ובאמת ראינו שפלוס זה בא עם יצירה, כמו שכתבתי כאן, יצירה עם פלוס. בסדר? אוקיי, עכשיו נחשב את נשאיר את חישוב אלמנט המטריצה לאחר כך ונסתכל בינתיים על התלות בזמן. אתם יודעים מה, אני רוצה עכשיו להציב את A שם, שיהיה לנו ביטוי אחד בשביל C של T. CM של T, נציב את A, יצירה שווה למינוס I, E, כן, I עולה למעלה, חלקי MC H bar, MC משם ו-H bar, שני פאי C בריבוע, H bar מחולק לאומגה כפול V, כל זה בחזקת חצי. לקחתי n שווה 1, כי אני יוצא פוטון 1,
כל זה כפול האינטגרל dt פסיק e בחזקת i ek מינוס em פלוס h בר אומגה t פסיק חלקי h בר. כתבתי את האומגה על ידי h בר ו-h בר. זה כל האינטגרל על dt פסיק, וזה מוכפל בפונקציה המימנית במצב האמית e בחזקת מינוס i k דוט r בכל התלות במרחב. אוקיי? זה כפול זה כפול זה כפול זה, זה הביטוי. הגענו למצב המאושר שכל מה שיש לנו זה לעשות כמה אינטגרלים. כל ההבנה הפיזיקלית כבר תמונה כאן. מצאנו מהו הנרמול הנכון, איך לתאר את הפוטון הנוצר, ניסחנו את תורת ההפרעות, וכל מה שאנחנו צריכים זה לעשות איזה אינטגרל. לפני שנמשיך לעשות את האינטגרלים האלה, בואו נראה קצת תחושות של מה אנחנו מצפים. יש לכם שאלות? כן, כל הפקטורים בפנים, נכון? טוב. אז עכשיו בואו נסתכל על הריבוע של זה. אז הריבוע של זה, יש לו את הפקטור הזה, שזה איזה מספר, יש לו את הפקטור הזה בריבוע שאני נחשב אותו אחר כך, כי כאן אני צריך לעשות אינטגרלים מרחביים על הפונקציות הגל המימניות, נשאיר את זה לאחר כך, ויש לנו את הריבוע של זה, אינטגרלתי. אז בואו נדבר על זה קצת, כי זה לא בדיוק דלתא פונקשן, נכון? אני כל הזמן אמרתי זה דלתא פונקשן, דלתא פונקשן, אבל בואו נחשוב, כי יש פה משהו להבין. אז לכן אני רוצה להסתכל על האינטגרל מ-0 עד t dt פסיק e בחזקת i דלתא e פלוס דלתא e זה מה? רגע, משהו פה לא בסדר, נכון? כאן אני החלפתי, כתבתי את זה לא נכון. זה היה ככה. דלתא e, כמו שהגדרתי אותו עכשיו, הוא גודל שלילי. זה הגודל שאני רוצה לעשות, להעביר עליו אינטגרציה. בואו נסמן, תנו לי לסמן את כל זה, את כל זה, את האנרגיה מחולקת ב-H בר, אני רוצה לסמן את זה ב-E, באפסילון. בעצם אנחנו מדברים על אינטגרל די פשוט, שזה אינטגרל dt פסיק מ-0 עד t e בחזקת i אפסילון t פסיק בריבוע. זה שווה e בחזקת i אפסילון t מינוס 1 חלק ל-i אפסילון.
אז זה שווה. נעשה כמו ש... כמו שאתם עושים בפיזיקה 2M, היא בחזקת I, נוציא חצי פאזה, נכפיל ב-2, נחלק ב-2, עכשיו אתם רואים שאין לי פה את המספר הנכון. רגע, לא, זה בסדר. אז זה סינוס, זה סינוס, אבל יש לי פה 2 חלקי אפסילון, אבל חסר לי ה-t כדי שזה יהיה סינוס x חלקי x. אז אני אכפיל ב-t בריבוע, זה 1, זה ערך מוחלט, זה 1, 2 חלקי אפסילון, זה טוב, t בריבוע חסר לי, אז אני עכשיו יכול לרשום את זה כסינוס של אפסילון חצי t מחולק באפסילון חצי t, כאשר האפסילון חצי בא מכאן וה-t זה זה, כל זה בריבוע. זה האינטגרל הנידון. עכשיו, אפסילון זה ההפרש בין, אתם רואים, אפסילון זה ההפרש בין דלתא E ו-H בר אומגה. לאפסילון, אם האפסילון סופי, אז הייתם אומרים שאין שימור אנרגיה, נכון? האפסילון במידה, כמו שאתם רואים, הוא המידה של אי שימור האנרגיה, כי אפסילון שווה להפרש בין דלתא E ל-H בר אומגה, וזה האפסילון שאני חושב שהוא צריך לשאוף לאפס. אבל תסתכלו על הביטוי הזה ותשאלו את עצמכם מה קורה כאשר T הולך לאינסוף. כאשר T הולך לאינסוף, אז פה יש לי סינוס הדבר הזה חלקי הדבר הזה, ו-T הולך לאינסוף, אז זה ילך ויעשה יותר ויותר צר, ואני טוען שכש-T הולך לאינסוף, הגודל הזה שואף לדלתא פונקשן, לפונקציה דלתא. סינוס בריבוע אפסילון חצי t מחולק לאפסילון חצי בריבוע, זה שואף ל-t לשני פאי t דלתא של אפסילון כש-T הולך לאינסוף. זאת אומרת, אם הייתם מציירים את זה, את הפונקציה הזאת, כפונקציה של אפסילון, אז ל-T סופי הפונקציה הזאת נראית כך, ל-T סופי, סינוס
סינוס בריבוע אפסילון חצי T מחלק לאפסילון חצי, כך שבעצם אתם אפסילון חצי זה לאפסילון, זה כפונקציה של אפסילון, אז ה-T קובע את הרוחב, ולכן כש-T הולך לאינסוף, אז הדבר הזה יעשה ככה, ולאט לאט הדבר הזה יימחק וישאר רק הדבר הזה. ועכשיו כשאפסילון בנקודה הזאת, האחד חלקי אפסילון הזה והאפסילון הזה, אופס, זה שואף לאחד, וזה בדיוק דרך די פשוטה לתאר את נושא של במרכאות אי ודאות זמן ואנרגיה. עכשיו בואו רק להשתכנע, זאת אומרת ככל, מה זה אומר? אוקיי, בואו נדבר על זה, כי בלבחי הזמן שלנו נגמר עד להפסקה, נמשיך בזה אחרי ההפסקה. מה זה אומר? שאם אתה מסתכל על המערכת, אם אתה מסתכל על המערכת עד לזמן סופי, אז אין ממש שימור של אנרגיה, מכיוון שהדלטה פנקשן עדיין לא דלטה פנקשן, אז זה עדיין מין סינוס כזה, אז זה שומר כמעט אנרגיה, אבל באי ודאות שקשורה ברוחב של הסינוס הזה, והאי הוודאות הזאת הולכת ונעשית יותר קטנה כאשר הזמן, כאשר אתה מסתכל על המערכת זמן אינסופי, ואז האנרגיה בדיוק תשמר. אבל אם אתה בודק את המערכת בזמן מאוד צר, במיוחד אם זמן החיים של המערכת היא 10-8 ואתה בודק אותה כל 10-8 שניות האם היא נפלה או לא נפלה, אתה בודק את האנרגיות, אז יש לך אי ודאות גדולה באנרגיה, ואז פונקציית הדלטה עדיין לא באה לידי ביטוי. אז זה מה שאתם רואים עכשיו, זה משהו שראיתם בטח בהרבה הזדמנויות על הקשר בין המדידה ומדידת האנרגיה והזמן, שהיא נקראת לפעמים אי ודאות זמן אנרגיה, אם כי אי ודאות, כשמדברים על אי ודאות, אולי את האי ודאות הזאת צריך לשים במרכאות, מכמה הסיבה שאי הוודאות הטבעית במכניקה קוונטית באה מיחסי הקומוטציה של משתנים דינמיים. אז היא באה בין יחס הקומוטציה של X והתנע הצמוד לו, PX. זה יוצר איזה אי ודאות בין PX ו-X. אבל אין כזה דבר אי ודאות בין זמן ואנרגיה. הזמן הוא לא משתנה דינמי והאנרגיה היא לא משתנה דינמי. לכן אי הוודאות, יש אולי נכון יותר לומר שאי ודאות זה X, דלטה X, דלטה P, H בר, זה אי ודאות. כאן אנחנו רואים יותר איזה מין תוצאה שנגררת מתוך השימוש במכניקה קוונטית, שאומרת שכאשר אתה מודד את זה בזמנים קצרים, אז אתה לא מדייק באנרגיה. שזה לא כל כך ישר כמו ש... זאת אומרת, זה לא תוצאה כל כך ישירה כמו שהתוצאה שבאה מאי הוודאות בגלל חוסר קומוטטיביות של משתנים דינמיים. שם ברור מאוד מהי אי הוודאות. כאן זה קצת יותר טיעון סיבובי כזה. אוקיי.